חברים, כאן סטארלין, והיום תתכוננו לעוד יום של טירוף. היום אני משחק כאן ממש ברובלוקס, במשחק נקרא Build a Boat. אתם מכירים אותו, שאני בונה את המוצרים של לינדה. כן, אבל היום אנחנו לא נמשיך את המוצרים של לינדה. היום אני הולך לגלות לכם טריקים סודיים במשחק הזה. אני הולך לגלות לכם איך להשיג את הדבר הזה, כאילו לא בהכרח היום, אלא אם כן את העולמות, כי זה מעולמות מסוימים. את זה. אוי, לא, רגע, שנייה, לא, זה לא זה ולא זה. שנייה, זה אלה בכלל, שנייה, מצטער. את מה ששמתם מקודם בעצם צריכים לקנות, אבל הם בעצם גם אתם תשיגו את זה, את זה אני לא זוכר אפילו איך השגתי, אבל לא משנה. ואני אגלה לכם, אני אגלה לכם כל מיני משימות שאפשר לעשות, כי אפשרי לעשות משימות בכלל בעולם הזה, במשחק הזה. אם לא ידעתם, אפשר פשוט ללכת למגילות האלה, לעשות משימות ולהשיג, נגיד, מכאן השגתי 25 פצצות ו600 כסף. כאן השגתי 25 כאלה ו450. כאן השגתי את הכדור הזה שהראיתי לכם. כאן בלונים, כאן את הבוקס הזה שהראיתי לכם. אז בעצם סיימתי פה הכל. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי. אז קודם כל, דבר ראשון, בשביל סירה טובה צריך 1, 2, 3, 4, 5. אוי. 5. עכשיו לקחת כפתור, להעמיד אותו. מי שלא יודע איך להעמיד וכאילו לעשות ככה במחשב, זה ב-TVR. אז להעמיד אותו, לשים כיסא, לשבת, אוי, למה 2? למחוק את שני הכיסאות, לשים גומי קליי. שנייה, זה בכוכב. נייס. וזו סירה למופת. אוקיי. אז שנייה, לא, אני לא רוצה. קודם כל אני לוקח איתי זה, ג'טפק למקרה חירום. ויאללה, בם בדדם. זה ממש כאילו אפשר לעוף עם זה. אוקיי. אז קודם כל, איך להשיג את פסלון אחד, עכשיו אני אראה לכם. אוקיי. דבר ראשון, הולכים לכאן. והאם ידעתם שממש כאן יש משהו? ממש כאן. אז כן, פתחתי את זה, ועכשיו עוד אל תתחילו לעשות כלום. יש פה ספרים, ויש כאן צבעים. צריך ללחוץ על הספרים לפי הצבעים. אוקיי? בואו נעשה את זה. ראיתי ירוק, בול. הירוק נעלם. ורוד נעלם. צהוב נעלם. חלט נעלם. ואדום נעלם, ובום, זה נפתח. ועכשיו מה שצריך לעשות זה פשוט לגעת בדבר הזה ותקבלו אותו. Nice try. יאללה. עכשיו בואו נצא ונעבור לטריק הבא. אוקיי. קודם כל להמשיך להתקדם. עכשיו בעולם השעון, אני יודע, פעם אחת עשיתי את זה, ועשיתי את זה ב8 בבוקר, בגלל זה אני יודע שב8 זה תמיד פועל. אבל יש פה ידית, אולי לא רואים אותה, אבל יש פה ידית שב8 בבוקר וב5 אני יודע שזה פתוח, הדבר הזה. אני לא יודע איך לפתוח את זה כרגע, כאילו אני ממש לא מבין בזה, פשוט הלכתי שזה היה פתוח. אני אנסה כאן ללחוץ על כפתורים, לא יודע על מה. וואי, או יש פה מישהו. היי, מה קורה? טוב, אבל לא משנה. אנחנו לא מתייחסים למישהו הזה. בואו ננסה כרגע לפרוץ את זה. טוב, אני לא מצליח. למה אני לא מצליח? שאלה טובה. אבל אני לא מצליח. רגע, אולי פותחים את זה דרך הזה, השני? יכול להיות? כאילו כאן אין כפתור. כאן בכלל זה לא חלול. כאן יש משהו.
כאילו, כאן אולי פותחים את זה? אני לא יודע. לא. רגע, או שכן ואני לא מצליח. לא. טוב, בקיצור, תנסו או ב8 בבוקר או ב5, וכאן ייפתח לכם, ואז תלחצו על הביט, וכל הרצפה תהפוך לאדמה והיא תיפתח פתאום. אז אתם צריכים ללכת, ואז תראו את הפסלון הזה עם כנפיים, ותיקחו אותו. אוקיי, בואו נעבור לטריק הבא. קודם כל, מה? מישהו שם שם כאן פורטלים כדי להשתגר כאן שם כל הזמן? לא, רגע. מה? רגע, שנייה, אני חייב שנייה להיכנס לאחד הפורטלים. זה לא באמת הגיוני. זה לא באמת הגיוני. זה לא באמת הגיוני. זה לא באמת הגיוני. אל תגידו שזה הגיוני. רגע. לא, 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 לא. לא! מה זה? אני טייס גרוע. לא! מהר להצליח, מהר להצליח. לא! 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 לא מאמין. לא, לא, לא מאמין. לא, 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 לא. לא, אני לא רוצה להישבר. לא מאמין. אוקיי, אבל לפחות עכשיו זה יותר קל. דוינג, דוינג. תוך שאני רק צריך לחכות שזה ירד. ובום. מה? סתם הלכתי, אין שם כלום, נו באמת. טוב, הטריק הבא... אוקיי, אין יותר טריקים, אני חייב לומר. כאילו, זה אלפי עולמות, אני אעשה עוד סרטון שאת העולמות. אבל, אין טריקים, אבל זה לא אומר שזה הסוף. פי! אני אראה לכם מה כן הסוף. קודם כל מתתי כי אני רוצה להראות לכם מה כן הסוף. זה פשוט, זה אחד הטריקים הכי זויים בעולם שיש. זה כאילו, אתם תאהבו את זה מאוד. קודם כל בטריק הזה תמיד לקחת ג'טפק. כי פעם אחת הצלחתי לטריק הזה, לא על ג'טפק, ובגלל שהטריק הזה כל כך קשה, אז אני צריך לחזור ולעשות אותו מההתחלה, ולא הצלחתי, וויתרתי. אבל מה צריך לעשות זה לקחת בלוק, לשים אותו כאן. לקחת בלוק, לשים אותו כאן. לקחת בלוק, לשים אותו כאן וכאן. עכשיו לקחת שתי בלוקים, 1, 2, סליחה 3, וללכת לדגל, לקחת מושב. כפי שאמרתי, אפשר להזיז ב-T ו-R, ומוכנים, דוינג, מה קרה? רגע, שנייה, זה לא עובד, זה אמור להצליח. זה אמור להיות כמו... שנייה, אני מנסה משהו אחר. אולי... שנייה, יש לי רעיון פשוט. פשוט אני אקח את זה, ויזיז עם זה, את זה. מה, זה אמור עכשיו לעבוד? די, נו מה, אתם חוקים עליי? או שדווקא זה כן היה... בום, בום, יופי, זה נשלם, רואים, בום, יש, מי פרו, אוקיי, זה הפך למפתח, עכשיו אם תיקחו אותו, אם תיקחו אותו, מה קרה פה? טוב, אני לא יודע, בוא נכין אחד חדש. 1, 2. רגע, או שזה עם 2? אולי זה עם 2? למה אי אפשר אבל לקחת את המפתח הזה? זה פשוט מוזר, כאילו, למפתח לא ניתן ללקיחה. טוב, אני אכין עוד מפתח. אני מלא עכשיו את כל העיירה שלי במפתחות. שיירה שלי, סליחה. את כל המרחב שיש לי, בקצור.
לשים 1, אוקיי, לשים 2 מזה. רגע, שנייה. דוינג. רגע, לא, זה לא שולט על זה. זה שולט על הסיבובים, נכון? כן. כן, זה שולט על הסיבובים. איך ידעתי? אוקיי. אז עכשיו בואו ניקח אחד אחר. לא. בואו ניקח אחד אחר. אוקיי, וזה נראה לי שולט. כן, זה שולט. זה אמור להיות... כאן נראה לי. ועכשיו נשים את זה שלנו. יש. תן לי לקחת את זה הפעם, בבקשה. נו די, כפרה עליך, הבנתי. רגע, נראה לי זה נתן לי לקחת. פשוט זה באינבנטורי. רגע, אני אשים את זה כאן. עכשיו תן לי לקחת. מה הקטע? נו די, לא, די, מה, אבל... כאילו, אי אפשר לקחת את זה יותר? לא הבנתי, מה עושים לי פה? בלבסטה? טוב, אני מנסה פעם אחת אחרונה. אין לי כוח לזה, די. 1, 2, 3. סוניק בומה. אוי, לא. אוקיי. סוניק בומה. יס! תן לי לקחת את זה עכשיו. די, נו, כפרה עליך, תן לי. לא מאמין, די, נו, למה זה לא נותן לי לקחת את זה? אוי, תן לי לקחת את זה. יש פה 3 מפתחות שאני לא מצליח לקחת אותם. איכשהו. ולמה עדיין זה לא פעל? מה? What the frick is man? Oh my god, jet feel. רגע. אני לא יודע אם אתם חושבים על מה שאני חושב, אבל אם כן זה נדיר. רגע. אם זה מצליח, אני פשוט בשוק. לעשות ככה. בום. יופי, נייס. שים את זה בתוך. בוא נראה אם אני מצליח קודם כל לשבת על זה בכלל. מה? יש! אומייגאד, אני בשוק. ועכשיו, לקחת את המנועי סילון. ולשים כאן. אוקיי. עכשיו, אם זה עובד, אני בשוק. לא נכון, אני טסתי על המפתח, רגע. אומייגאד, אני פשוט בשוק. לא, רגע, כאילו המפתח יתפרק, אבל... למה שאני אעשה את זה? טוב, עכשיו אני לא יכול להיכנס אליו. מה? איך אני יכול להיכנס אליו? אבל הוא שם מחסום. רגע, מעביר אפשר? לא, אני בשוק, אומייגאד. הדבר הזה עושה גליצ'י. שוק. אבל חבל שהמפתח לא עבד. לא, אני לא מת. חבל שהמפתח לא עבד. באמת חבל. למה זה לא נתן לי לקחת אותו? עוד לא הבנתי. כי תן לי בבקשה לקחת אותו. דיינו, אבל מה קרה פה? למה זה לא נותן לי לקחת במפתח?
טוב, וחברים, מה שאני רוצה להראות כרגע, זה לא עד כדי כך טריק, כאילו זה כן טריק, זה טריק מצחיק, אבל בואו נעשה אותו. קודם כל, לשים קיר. הופה. עכשיו לשים מאחורי הקיר. שמים. לוקחים, שמים פצצה. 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 רגע, לא שנייה. נשים כל אחד במקום אחר. פצצה. ואת זה אני מוחק. ונשים כאן. פצצה. ועכשיו ניקח את זה, שכפל, נשים את זה כאן, עכשיו נסובב לככה, ונזיז לכאן, ונזיז עוד קצת לכאן, ונזיז לכאן. וואלה, אני פרו. יאללה, בואו נעשה עכשיו אותו דבר. את זה, שכפל. וואי. את זה, שכפל. שכפל לכאן, ועכשיו את האחרון לגג. אוקיי, האחרון הגג, שכפל לכאן, בום, וסובב, דרינק, ועכשיו רק להזיז מה שנשאר, ובום. אוקיי, אבל עוד לא נשים את זה, אני שנייה מזיז את זה לכאן, כי מה שאני רוצה עכשיו לשים כאן זה... מה שאני רוצה עכשיו לשים כאן זה... מה אני אשים שם? נשים פורטל. ואני אשים... מתג. ובואו נקרא מה יקרה שזה יתפוצץ על זה. אולי זה יתפוצץ, אולי זה לא, לא יודע. אבל בואו נראה. בואו נסגור. ועכשיו ניקח, נשים מתג כאן. ושנייה, לא לסגור, עוד פעם לפתוח. בואינק. עכשיו לוקחים את זה, לא סתם יש לנו את זה. זה דוינג, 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 דוינג ודוינג לזה. אוקיי, יופי, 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 יופי. נהדר. יופי. זה טוב. עכשיו להזיז. ובואו נראה מה יקרה אם זה יפוצץ את זה. 3, 2, 1. מה קרה פה רגע? הפורטל נשאר שלם. אני לא יודע מה קרה, אבל בואו נראה. מה? איפה המתג? מה? רגע, רגע, רגע. מה? לא קרה כלום? אוקיי. ומה זה הדבר הזה? כאילו, שנייה. נו, אבל למה אני מפתח? למה אני מפתח? כל כך רציתי להראות לכם את הטריק עם המפתח. חכו שנייה, אני אראה לכם איפה, כאילו, הטירה הזאתי, שיש שם, כאילו אני אראה לכם עכשיו, שנייה, נשתגר, אוינק, עכשיו, שים, ויש. אוקיי, ממשיכים. רגע, מה זה? מה הוא עושה פה? מה זה הדבר הזה? משולש. מהמם. אוקיי. עכשיו. איך אני יוצא מפה רק? אוי, רגע.
שכחתי משהו כל כך חשוב. ודרך אגב, מה שרציתי להראות זה כאן. נכון, היה שם, שכאילו היה שם את הפסל, היה שם תיבה כזאת, עם המפתח היינו פותחים אותה, ואז הקריא נסתר עם משחק כלשהו שצריך לעשות, ואז היינו, אם עוברים את המשחק, קלנו מקום, והיינו מתחילים ברובוט, והיינו מקבלים סקין כלשהו, וכספת לבנות. אבל, מה נזכרתי פתאום? במשימות. בואו תראו. בואו נעשה קודם כל את המשימה Find Me. מצא אותי. Start. קודם כל צריכים למצוא את הדבר הזה. ואז ללחוץ עליו. אז קודם כל דבר ראשון צריך לקחת את זה. כי נשתמש בזה. אוקיי. ועכשיו אומרים Find Me. ונלחץ. ועכשיו זה לא פלא. זה למעלה. בגלל זה אמרתי שאני צריך, כאילו לא רק בגלל זה יש שורטאים, זה. שנייה, אני פשוט יעלה על זה. אז זה לי... אוקיי, עכשיו זה יהיה כאן, ממש כאן. כל כך כאן. סמה! ועכשיו זה יהיה כאן. על העצים, לא רואים את זה פשוט, אבל הנה, כאילו על הדגל, עכשיו נלך. ועכשיו משהו אחד אחרון. די, נו, למה לא מצליח להגיע לזה? יאללה, נו. בואו נגיע לזה ביחד. כי עכשיו לוחץ. יופי. ועכשיו המקום האחרון הוא הדבר הבא. הדבר הבא זה הדבר שנייה, עכשיו אני שם כיסא. שנייה, אני שם כיסא על הדבר הזה, ואז אני שם, ואז אוקיי, ואז עכשיו מנוע. והסתכלו מה עושים. ועכשיו צריך לנסוע לגמרי לכאן, שזה שם, כאילו, כאן, ממש כאן. הנה, כאן. בום, הנה זה. יאללה, בוא נקפוץ מזה. אוי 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 אוי. מה זה? הסירה שלנו השתגע. ובום. נייס. טוב, עכשיו זה לא יהיה באף מקום אחר. כי אני פשוט הצלחתי את זה, אז זה לא הצליח. אבל את שאר המשימות אני אעשה בסרטון שאני ממשיך לבנות את הסרטון של אינדה. ובינתיים נראה לי עברנו די הרבה היום. אז זה הסרטון להיום. ונתראה בסרטון הבא. אני עוד לא יודע מהו. אבל אני אעשה אותו נראה לי עם אחד החברים. כפיר, נועה, אור או כל מיני. נתראה... מה? אוקיי, זה מוזר. אבל יאללה, נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי!